שלום רב, שמי דוקטור שולימזון, אני מנהל היחידה לפולמונולוגיה פולשנית במרכז רפואי שיבא שבתל השומר. בדקות הבאות אני אשתדל להסביר על הפעולה העיקרית שמבצעים במכון שלנו, ביחידה שלנו, שנקראת ברונכוסקופיה. ברונכוסקופיה היא פעולה פולשנית, השם בא מהמילה ברונכוס, ביוונית סימפון, ואנדוסקופיה, הסתכלות פנימית בתוך גוף האדם. לצורך כך משתמשים במכשיר ברונכוסקופ שהוא נמצא על ידי, ואנחנו נסביר על התפקוד שלו ועל האופן שימוש במכשיר הזה בהמשך. ברונכוסקופיה יש לה שתי סיבות עיקריות לביצוע. אחת היא פרוצדורה אבחנתית. ברוב המקרים אנחנו משתמשים באנדוסקופיה בהסתכלות פנימה בדרכי האוויר של החולה כדי לבדוק סיבות להיווצרות הפרשות בדרכי האוויר, להימצאות גופים זרים או לסיבות אחרות של הפרעה במעבר האוויר בדרכי האוויר, סיבות שיכולות להיות סיבות של שפירות, נקרא לזה ככה, דלקות, או סיבות אחרות, כולל גידולים של הריאה, שמקורם בדרכי האוויר. סיבות אחרות לביצוע ברונכוסקופיות, הפן השני לביצוע ברונכוסקופיה היא ברונכוסקופיה טיפולית. לצורך כך משתמשים במספר שיטות, שטיפה כדי לנקות את דרכי האוויר, או שימוש באמצעי אחרים כמו אמצעי חשמל, אנחנו קוראים לזה שימוש באלקטרוקאוטר, לייזרים למיניהם, שימוש בטכניקות של קריו, של קירור, ושיטות אחרות. גם דרך ברונכוסקופ ניתן להכניס תומכנים, סטנטים באנגלית, כדי להרחיב את דרכי האוויר שהתווצרו, התקצרו מסיבות של מחלה כאלו או אחרות. מכשיר הברונכוסקופ. מכשיר הברונכוסקופ, כפי שאמרתי לכם, הסברתי קודם, הוא מכשיר גמיש. ברונכוסקופ הוא אנדוסקופ. שימוש באנדוסקופים ברפואה מודרנית נעשה בכל חלל בגוף האדם. מערכת העיכול, מערכת אורוגניטליה ומערכת דרכי האוויר, מערכת הנשימתי. תוך כדי עבודה, תוך כדי התקדמות עם מכשיר האנדוסקופי, הסתכלות על הממצאים בזמן אמת. לצורך העניין משתמשים בכמובן מקור אור, שהוא נראה ככה, ומסך טלוויזיה, שבזמן אמת מסתכלים ורואים ככל שהמכשיר מתקדם בתוך דרכי האוויר, יכולים לראות בצורה אופטימלית את המבנה של הרירית של דרכי האוויר, אם יש שינויים, אם יש הפרשות, אם יש דימום, או אם יש ממצאים אחרים שמהם אנחנו לוקחים דגימה. לצורך לקיחת דגימה, אנחנו נסביר בהמשך, משתמשים במכשיר מרקחיים קטנים שנקרא פורצפס. מכשיר האנדוסקופ, כפי שאתם רואים, הוא מכשיר מאוד עדין. גודלו בערך כ-70 סנטימטר כדי להגיע רחוק בתוך דרכי האוויר של הבן אדם. מאוד גמיש, אפשרות לסובב אותו במהלכים של מעל 180 מעלות. הגמישות והקוטר הקטן מאפשר לרופא כניסה שיטתית, הדרגתית, בדרכי אוויר מהאף או מחלל הפה, עד לאזורים הכי רחוקים שהוא יכול להגיע עדיין בעץ הסימפונות. מעבר לגמישות המרבית של המכשיר והיכולת שלו להיכנס בכל פינה של דרכי אוויר, למכשיר הברונכוסקופ יש מספר יתרונות נוספים. אחד זה יכולת, כמו שאתם רואים, יש פה פתח של תעלת עבודה, יכולת להשתמש בתעלת עבודה בעזרת מכשיר מלקחיים שנקרא פורצפס, שחודר בתוך התעלה בצורה כזו. כפי שאתם רואים, הוא מסוגל לצאת בצד השני, איפה שזה מקור האור, ואז בתנועה מאוד פשוטה, עוזר או עוזרת, אח או אחות, עוזר בלקיחת הביופסיות בעזרת המלקחיים האלו, מאזורים של הרופא, נראים כאזורים בעייתיים שמאפשרים לקיחת ביופסיה לצורך אבחון. אותה תעלת עבודה משמשת את הרופא להזלפת נוזלים, להזלפת חומרים נוספים בזמן הטיפול, כשמשתמשים בברונכוסקופיה לצורך טיפולי. הפעולה הזאת היא פעולה מאוד פשוטה, זמן הממוצע שלה זה דקות, בין 10 ל-15 דקות. רוב המטופלים שלנו מבצעים את הפעולה הזאת בשיטה אמבולטורי, כלומר באים מהבית, מבצעים את הבדיקה ונשארים להשגחה של שעתיים, ואחר כך הולכים הביתה. בזמן הפעולה שנעשית בהרדמה, ותכף כמה מילים על ההרדמה בהמשך,
יש ניטור מושלם של הפעולה. הכוונה שמשתמשים במכשירים שבודקים את הדופק, את לחץ הדם, את הריכוז של חמצן בדם, שהיא מאוד חשובה למדידה, בעיקר בחולים שסובלים ממחלות רקע משמעותיות של דרכי אוויר, כמו מחלת ריאות חסימה כרונית, אסמה וכולי. כמה מילים על ההרדמה. פעולה היא פעולה פולשנית, אבל ההרדמה היא הרדמה רגילה או קלה או על חוש, שמשתמשים בתכשירים שזמן הפעולה שלהם מאוד קצר, סדר גודל של דקות. ההשגחה היא גם כן בסדר גודל של שעה וחצי עד שעתיים, ולאחר מכן החולה הולך הביתה. כלומר, הפעולה היא מאוד סבילה עם שימוש בהרדמה נכונה, וגם בזמן הפעולה, בעזרת אותה תעלה שאנחנו דיברנו עליה קודם, בהדגמה של השימוש בפורספס, אפשר להזליף חומרי הרדמה מקומיים, שמאפשרים לרופא לקיחה טובה יותר של הדוגמות שהוא מעוניין לקחת בזמן הפעולה. פעולת הברונכוסקופיה היא פעולה הבחנתית מאוד חשובה, והיא גם פעולה טיפולית מאוד חשובה. היא מאפשרת ניקוי של דרכי אוויר, מהפרשות, מדם. היא מאפשרת גם הכנסה של, באותה תעלת עבודה של המכשיר, של מכשירים נוספים, של שיטות טיפוליות אחרות, כמו הלייזר, כמו אלקטרוקאוטר, כמו שימוש בטמפרטורות נמוכות, מה שאנחנו קוראים קריאותרפי, או אפילו החדרת של אלקטרודות מסוימות שמאפשרות הקרנה מאוד מקומית אצל חולים שיש סובלים מגידולים, מה שאנחנו קוראים בשפה הרפואית ברכיתרפיה, שימוש בקרינה ממוקמת באזורים מסוימים. כשיש חסימה של דרכי אוויר, השיטות האלה מאפשרות פתיחת דרכי אוויר בעזרתם, או שיש חסימה משמעותית, יש אפשרות בעזרת המכשיר הברונכוסקופ להכניס תומכמים, סטנטים שמאפשרים פתיחה לאורך זמן של המכשיר, של דרכי האוויר שהם לחוצים על ידי תהליכים פתולוגיים. תודה רבה.